שלום לכם, אתם כאן משאל עם ערוץ 20, אנחנו בשש וחצי כמו תמיד שואלים את העם ולא את הסוקרים או את המתווכים ואת הפרשנים. אנחנו רוצים לדעת מה העם באמת חושב דרכו, בפעימות הלב שלו. והפעם, האם נכון להמשיך את הסגר? זה עוזר? יש סגר בכלל להמשיך אותו עוד 4 ימים כמו שטוענים, או בעצם לצאת ממנו כמו שקבענו בראשון לפברואר וקדימה, נמשיך את החיים כמו שצריך. בעד המשך הסגר או לא? זה השאלה להיום, משאל עם, בואו נראה מה העם חושב, מתחילים. אנחנו איתכם ואני עם רוזה המשלם, מה שלומך, רוזה? בסדר גמור. קומבו סבא. סבא ביין, רואי, סבא. סבא, סבא. תגיד לי, רוזה, מה אתה אומר? צריך להמשיך את הסגר לעוד כמה ימים? כי זה מה שרוצים הממשלה לעשות. אני לא מוכן להביא את דעתי בנושא הזה. למה? אני לא יודע. לא עוד יודע. כמה ימים סגר, רוצה או לא רוצה? מה אתה רוצה? הייתי מעדיף שלא יהיה. אבל... אוקיי, אמרת לא, תגיד לא. אבל למה? אבל... תנמק, תסביר. יכול להיות שהפוליטיקאים חושבים אחרת, ואני לא יכול להחליט בשבילם. אבל למה אתה חושב שלא צריך? בוא תגיד, שואל אותך, לא את ביבי. אני חושב שלא צריך, כי כבר היו כמה סגרים ועוד סגרים ועוד סגרים. לא עוזר. לא עוזר כלום. אבל הזמן, התחיל לפתוח את המשק, התחיל לחיות. כן, אני חושב שכן. יש בכלל סגר לדעתך? אתה רואה פה סגר? סגר? סגר של מה? סגר, אתה רואה פה סגר? סגר, אני תשמע, אני ירושלמי לשעבר, עברתי לגור במרכז, היום באתי לבקר במחנה יהודה. וי. ואני גם הייתי בשוק הכרמל לפני כמה ימים, וכל כמה פעמים הייתי, לא פעם אחת. נו. ושם הכל סגור, הכל אטום, ובשוק מחנה יהודה, בוא נאמר, 50% פתוח. אז מה זה אומר פה? שיש פה איפה ואיפה עושים בנערים? כנראה יש עניין פוליטי פה, זה עניין פוליטי. הכל פוליטי, אתה יודע, הכל פוליטי כבר. כן, זה נראה פוליטי. ככה נראה לי. אז מה זה אומר, לא לסגור? אם סוגרים בשוק הכרמל, אין סיבה שלא יסגרו ב... אז לסגור או לפתוח? להמשיך את הסגר או לא להמשיך את הסגר? לא, שיהיה צדק. שיהיה צדק, אבל צדק כללי, לפתוח, צדק כללי לסגור. מה? לא צריך לסגור. לא צריך לסגור, לפתוח את הכל. לפתוח. תודה רוזה. אקסטראורדינר, קומילפו, מרסי בוקו. הלו, מה שלומך יקרה, קוראים לך? אבנר דבורי. אבנר דבורי הצדיק, מה שלומך? הכל טוב. מה אתה עושה בירושלים? מטייל. יפה, תגיד לי אבנר, מה לך לסגור? להמשיך עוד 4 ימים לסגור? לסגור עד שלא יתגמר המחלה הזאת, אין לנו מה להתעסק. לסגור עוד כמה ימים? להמשיך את הסגר לעוד שבוע? כן, כן. עד שנגמור עם המוטציה. אנשים כבר לא חיים, לא טסים, לא נוסעים, לא אוכלים, לא שותים, מה יהיה? עדיף לא לחיות ולא למות. זאת אומרת, לידיים נשאר ככה ולסגור. בינתיים. צודקים להמשיך את הסגר. להמשיך את הסגר, בעד. מה אתה עושה בחיים צדיק? אני עכשיו פנסיונר. אז לא משנה לך, סגר, אתה לא עובד anyway. עבדתי מספיק. נכון, בגלל הקורונה סגרתי גם את העסק. איזה עסק היה לך? היה לי מוסך. ולמה סגרת? מה זה קשור? סגרתי, מה? אולי אתה עסק חיוני? זה לא עסק, לא קשור לעסק חיוני, מה זה עסק חיוני? סגרתי כי מהמצב שהיה לא יכלתי להמשיך, זה הכל. עכשיו פנסיה והכל רגוע. הכל רגוע, ברוך. ברוך השם שתבח הבורא. תודה. תודה רבה לך. מה שלומך, יקירי? בסדר גמור, ברוך השם. שמך בישראל. רפאל חיים דן דוב. ובחול איך זה נשמע? רפאל חיים רנון, מה זה? אקזקטמו. אקזקטמו. כמה מילפו? כמה מילפו? כמה סבא, מיסיו? סיפר ביין, ברוך השם. שום אפל עודד, כמה אתה תפל? דן לישה. דן לישה, לא. דן, אתה חושב שצריך להמשיך את הסקר לעוד כמה ימים? אני... אנקור אבק ז'ור? אני סומך על ההחלטות של ביבי, מה שביבי יחליט אנחנו נעשה. אז אתה אומר שאם הוא אומר להמשיך עוד כמה ימים, כדאי להמשיך כמה ימים. אני חושב שכן. כבר יהיה חודש מלא. אין מה לעשות, אין מה לעשות. זה לא פשוט, אבל אנחנו צריכים להשתדל, לשמור על הנהלים כמו שצריך. זה לא עוזר, אני לא רואה שיש פה סגר, אני גם לא רואה שהמתים מפסיקים לחס ולצערי לעזוב אותנו, ואני לא רואה גם שהתחלואה של החולים הקשים יורדת. מה נעשה, אז מה, ואם אנחנו נפסיק את הסגר אז יהיה יותר טוב? לפחות אנשים, אם זה טוב לבוא, אז מתי יעבדו, לפחות הקצה הכלכלי יותר טוב. אני מאמין שזה יעלה אם לא יהיה סגר. מה שנקרא, בוא נמשיך את הסגר, נעשה את המקסימום שלנו. בסופו של דבר אנחנו בני אדם, מה נעשה? אנחנו צריכים לעשות את המקסימום, ובתקווה שהתחלואה תרד בעזרת השם. אמן. שאלה אישית עמוקה, אני יכול לשאול אותך שאלה? בשמחה. אני בכנות. כנות. למה יש לך עדים במשקפיים? הלו, מרסי בוקו! אתה איש טוב. תודה רבה, מרסי. תברך את הילד, תברך את הילד, תברך, שיהיה לו רק טוב. אמן, אמן. הלו. מתי זה יופיע? זה יופיע אותו. מה שלומך? ברוך השם יום יום. שמך בישראל. אלדד חרת. אלדד חרת? אלדד חרת. מה אתה אומר אלדד? מה הולך להיות פה? רוצים שהסגר יימשך עוד 4 ימים. תשמע, אתה בעד או נגד? אני בעד כל דבר שימנע מהאנשים
שימנע מאנשים להדביק אחרים. אני חושב שבסיכומו של דבר, האשם היחידי זה האזרח הבלתי אחראי. מדוע? בטח. כי אם הוא יודע שהוא חולה או לא חולה, לא משנה מה, ויוצא החוצה ולא עושה חשבון, ולא שם את המסכה כמו שצריך, וכשהוא מדבר עם מישהו כמו עודד מנשה, בדיוק, ומדליף עליי את הלחלוכיות. משפריץ, משפריץ. משפריץ את כל הדברים האלו. זו בעיה. אין לי בעיה שאנשים יצאו, ובתנאי אחד, שישמרו על הפה שלהם תרתי משמע. גם מה שהם מוצאים מתוך הרכילות. זה כבר סיפור אחר, זה הלשון הרע, אני לא מדבר על זה. מה שקורה אצלנו במדינה, אני אומר לך טוב, תשמע טוב, התקשורת במקום להרגיע, היא מלבה את היצרים. מה שעשו לבגין עם ההרוגים בלבנון, עושים היום כאילו לכאורה לביבי שהוא הרג 4,000 איש. חבר'ה, תשמרו על עצמכם, תישארו לא אם בבית ואם בחוץ, לפחות תשמרו על הפה שלכם, תרתי משמע. תגיד לי שאלה אמיתית, אבל תגיד לי בכנות, תהיה ישר, אל תעבוד עליי. למה אתה הולך עם כובע של קובוי? יש לי 15 כובעים. למה? למה? אני אדם נמוך ויש לי גם קרחת, אתם רואים? קרחת. אני אדם נמוך ומאז ומתמיד אני גם עוסק בפיקוח בניין בקיץ, אז אני הולך עם כובע נגד השמש. ועם הזמן התחלתי לאסוף כובעים, יש לי כובעים. מ-$10 עד $300. וואי! מת על כובעים כמו על גרביים, אתה רואה? וואי, זה גרביים צבעוניות יפות! אתה רואה? אתה בסדר? אני בסדר גמור, מה שנקרא, לא נורמלי, אבל נחמד. אתה מאוד נחמד, תגיד לי, עכשיו ברצינות, הכובע הזה שומר עליך מהקורונה? הכובע שומר עליי מהקורונה, כשאני שם את הכובע על הראש, אני שם את המסכה על הפנים. איך אתה זוכר? ככה אני זוכר. אז אתה אומר... אחד מהקולב, אחד מהקולב. לסכם אותך, אתה אומר להמשיך את הסגר. להמשיך את הסגר... ולשמור על הפה. לשמור על הפה, תרתי משמע. ממש ככה. ממש ככה. אתה איש טוב. רק האזרח הוא האחראי, לא ביבי, לא ראש הממשלה, לא עודד מנשה. האזרח צריך להיות אחראי. אני גם אזרח. אתה עודד מנשה קודם כל. טוב, תודה יקירי, תודה רבה לך. מרסי. שלום גברתי, מה שלומך, איך קוראים לך? אני אביגיל. אביגיל, הבת שלי קוראים אביגיל. הלו. איזה יופי. מה את עושה פה בירושלים? חיה, מלמדת. כן? עובדת? מה? עובדת? עכשיו מהבית. אוקיי, ומה את אומרת? צריך להמשיך את הסגר? עוד 4 ימים רוצים להמשיך אותו, עוד כמעט שבוע. צריך לשמור על הבריאות, אבל... בעד להמשיך את הסגר, עזבי את הבריאות, תעכב הסגר. תעכב הסגר עכשיו. אני מקווה שלא. אני לא בעד. למה? תסבירי, תנמקי ותפרטי. כי אנשים צריכים להתפרנס, אנשים צריכים לחיות. מה עם התחלואה שרק עולה ועולה? אני לא יודעת. אני מנסה למצוא את הקשר בין, כאילו, לשמור כמה שיותר, ולא, זה לא קורה כרגע, התחלואה לא יורדת. או שהסגר לא אפקטיבי, או ש... חיסונים אולי לא עובדים. משהו פה לא עובד, אה? נכון. מה יהיה? מה יהיה? מה יהיה? באמת מה יהיה? את לא דואגת? אני מאוד דואגת, אבל אני מוצאת... אני רואה מה קורה לאנשים שלא הולכים לעבודה, שמתפרקים, אז זה גם קשה. אני לא יודעת, מה אתה אומר? אני אסור לי לענות כי אישי לא מרשה לדבר, רק לשאול שאלות. יפה. טוב, הלוואי שזה ייגמר. קרוב, 100%. בוא נראה מה הוא אומר, מה שלומך יקירי? אוטוטו, מה שלומך? שלך. לא לדבר, כן, מה שלומך? מה המצב? תגיד לי שאלה קטנה אליך. תגיד לי, שאלה חשובה. חשובה. מה שמך? ברק. ברק זה שם יפה. מה אתה אומר, צריך להמשיך את הסגר ברק? בשום פנים ואופן. תסביר, תנמק ותפרט. רק שנייה, אני אוציא את העדים מהמשקפיים. למה יש לך עדים מהמשקפיים באמת? אוקיי. על המסכה. אני חושב שדי, מצינו את העניין. תשמע, התחלואה עולה. תפתח את הסגר, עוד פעם תתעלה התחלואה, גם ככה היא עולה. אז כנראה שהסגר לא עוזר, היא עולה גם ככה, התשובה וגוף השאלה. אולי כי אין באמת סגר כפי שאנחנו מסתכלים פה מסביבנו. אתה לא יכול לסגור הרמטי, אין דבר כזה 100% סגר. וזה לא הצליח, בשום סגר לא היה 100% סגר. יש דברים שצריכים להישאר פתוחים, סופרים. מקולות, עסקים קטנים, דברים הכרחים. אז אם תפתחו אותו בתי הספר ושאר הדברים והקניונים, אז בכלל יהיה פה בלגן. הבלגן כבר בעיצומו, אני לא יודע לאן אפשר לטפס, כן? חס ושלום מתים כל יום, 30-40 ימותו, לא עלינו יותר.
הסטטיסטיקה לא משקרת. היו תקופות שמתו יותר, ולדעתי דווקא... אני רואה את המספרים, אתה צודק מה שאתה אומר, אבל לדעתי לא רואים את הסוף, אתה יודע, זה משהו שנצטרך לחיות איתו. כמה שנים? לא יודע כמה. אנשים ימותו ככה וחס ושלום בהמונים כל יום ולהמשיך לחיות כרגיל? התחסנו, אנחנו מחוסנים, קיבלנו חיסונים כולם, כמעט כולם, בדרך. מאמין ש... אולי שיפתחו אחרי שכולם יתחסנו? זה ייקח המון זמן. למה? זה עוד חודש-חודשיים, יגמרו כבר את כולם, אני מבין. בעזרת השם. הרוב. בעזרת השם. זאת האוכלוסייה המבוגרת. האוכלוסייה המבוגרת זה הכי חשוב, נכון. אתה יודע, כבר אומרים שהילדים הקטנים גם נדבקים, כך שאנחנו כבר צריכים לחשוב גם על הצעירים, כי זה לא רק לבוגרים. אבל היום אתה לא יודע כבר מה נזלת, ומה קורונה, ומה וירוס רגיל של חורף, ומה וירוס של... תלך להיבדק. ודאי, שיגדילו את מערך הבדיקות, אבל... רק לא יסגרו, עשו הכל רק לסגרו. תעשו כל מה שצריך לעשות בלי לסגור. הכל בלי לסגור. עכשיו הסברת, עכשיו אמרת. אז תבוא לשתות קפה. עליך. כי אני פתוח, אני חיוני. אתה אדם חיוני. שתהיה בריא. תודה רבה. תודה רבה. כל הכבוד. ואוטוטו, הוא יגיד לך. ועכשיו, אדוני, שאלה קטנה. לא, לא, כמו שאתה משלוחה? אלי. אלי, מה אתה צריך להמשיך? אלי, אלי, אתה רוצה להמשיך את הסגר? להמשיך עוד 40 את הסגר או לעצור אותו כבר כאן? כי לא יודעים אם להמשיך או לא. מאיזה היבט אתה מסתכל על זה? אם אתה עצמאי, אז לא. אם אתה שכיר, אז כן. יולי אדלשטיין, שר הבריאות אומר, צריך להמשיך את הסגר, אבל אם היו מפסיקים לו את המשכורת ואת הלשכה ואת המכונית ואת כל מה שמסביב, הייתי רוצה לראות אם הוא יגיד כן להמשיך בסגר. מסתבר שהתוצאה הסופית של הסגר לא הוכיחה את עצמה בזה שהתחלואה עולה בכמויות מאוד מאוד רציניות. אז מדבריך אני מבין שאתה אומר לי לא לסגור, לא לפתוח את הכל. הנה, אתה רואה את התוצאה. אנחנו כבר חודש בסגר, שום דבר, התחלואה עולה. כלום לא קורה. כלום לא קורה, שום דבר לא קורה. מה שמסתבר שכל אחד צריך לשמור על עצמו, לשמור מרחק, לשים כפפות. הנה, יש לי שתי מסכות עליי. שתיים, באמת? שתיים, יש עליי, הנה, אחד ושתיים. ואז אני שם כפפות ולא נוגע בכל דבר, ושומר מרחק והכל. תאמין לי, זה יפתור את הבעיה. מה שקורה, אתה נכנס לחנויות של רמי לוי, ואתה נכנס לכל מיני סופרים, ואתה נכנס להכל. חלק זה כן, חלק זה לא. המתגרות הכי גדולות זה האוטובוסים והרכבת בשדה התעופה. בכל המקומות... כן, זה תעופה סגור! עזב אותך משטויות... מה, סגרו את זה תעופה? מה אתה משטויות? עזב אותך משטויות, זה סגור לטלוויזיה. די, סגרו את זה תעופה... תקשיב לי, סגרו את שדה התעופה, אין יוצא ואין בא. קודם כל, היו צריכים למצוא את הפתרון הכי טוב של מדינת ישראל, כמו שאתה איש דתי שיודע שבתקופת התנ"ך היה מה שנקרא עיר מקלט. עיר מקלט היה מתי שהיו מצורעים ונגיפים וכל מיני אנשים זרקו אותם באיזה מקום שנקרא עיר מקלט. היו לוקחים את אלת, את כל בתי המלון, עושים מבתי המלון בידודיות למיניהם. אנשים, כל הטיסות של מדינת ישראל היו מגיעים לאלת, באוטובוס מאובטח לתוך הבית מלון, שומרים, אתה לא יוצא מפה 20 יום עד שאתה לא מבריא, אני לא יודע מאיפה באת, מאינדונזיה, לא יודע מאיפה, אתה גמרת את ה-20 יום שלך בתוך הבית מלון הזה, עושים לך בדיקה סרולוגית, אם מצאת שאתה נקי, אתה חוזר לתל אביב מאיפה שבאת. לא יודע מאיזה עיר אתה הגעת. היו צריכים לעשות עיר מקלט, לפתור את הבעיה הזאת. לא משנה מאיזה מדינה הגיעו. את שדה התעופה היו סוגרים, את אילת היו פותחים, ומאילת היו עושים מהבתי מלון, תחת מדינת ישראל, בהשגחה מלאה, וזהו זה, והיו פותרים את הבעיה. הבעיה היא שהכל פה פוליטי, הכל פה עניין של התנגחויות, זה גנץ נגד נתניהו, נתניהו נגד גנץ, והכל מנחמת אגו, ומי שאוכל אותה זה האזרח הקטן. ככה לא מנהלים מדינה, ככה לא מנהלים מאבקים רפואיים. אני חושב שהיו צריכים להגיע להבנות, איך שאומרים, מדינת ישראל לפני הכל. וזה לא קרה, ולכן צריך לפתוח את הסגל, להמשיך את החיים כרגיל, ולהיזהר באופן אישי. כרגיל בצורה ממודרת, נכונה, והכל שהיה צריך להיות בצורה הכל יפה ומבוקרת. עצם העובדה שהם עשו את זה בצורה כזאת קקיונית, תיקח את סין, יותר ממיליארד בני אדם. עכשיו זה דיקטטורה, זה משהו אחר. זה לא עושה דמוקרטיה. יש דברים... שם מי שלא עושה, מי שלא, הופ, סוגרים אותו בבית. יש דברים שהם מעל החוק. אמנם אנחנו מדינה דמוקרטית, דמוקרטית, אבל מתי שהם רוצים, הם דמוקרטיים, מתי שהם לא רוצים. אז אני אומר, כשיש דברים כאלו... לסגור בלי לשאול. לסגור בלי לשאול ולהפעיל כוח, ואם צריך להפעיל את משרד הביטחון ואת צה"ל... לא לפחד! לא לפחד. טוב, קדימה, תודה רבה לך, יקיר, מעומק הלב, אתה היית נהדר. תודה רבה גם לך, שבת שלום. שבת שלום.
אני רוצה להחזיר לך את השידור לאולפן לפרסומות, ואחרי זה נמשיך לשאול עוד אנשים, מה דעתם, להמשיך את הסגר או לא, או להפסיק איתו מיידית. נדע את זה עוד מעט, כי יש עוד הרבה שאלות. בסוף תהיה לכם תשובה משוקללת עם אחוזים, כמה בעד להמשיך את הסגר וכמה בעד לא להמשיך אותו, לצאת ממנו. עוד כמה שניות נדע, חוזרים, אל תלכו לשום מקום. חזרתם אתם איתנו, ערוץ 20, משאל עם, אנחנו פה בשוק מחנה יהודה בירושלים. רוצים לשאול את החברים, מה, להמשיך את הסגר, אתם בעד להמשיך את הסגר? או חבר'ה, בואו נצא כבר, נגמור עם הסגרים האלה ונתחיל לחיות, כי בלב אחרי אנחנו לא רואים כל כך הרבה שינויים מהותיים. מה העם חושב? אולי הוא חושב אחרת, אולי הוא חושב כמו... בואו נראה, בואו נבדוק ונראה. והנה אנחנו מוצאים פה נשים, יצרי, מה שלומך? בסדר. שמח בישראל. יפה. שמי עודד, נעים מאוד. השאלה היא נורא פשוטה, האם לדעתך יפה קצת להמשיך את הסגר לעוד 4 ימים, או לדעי, לפתוח אותו ולצאת לחיים הנורמליים? תראה אותי. את כבר יצאת מהסגר מזמן. לא, אנחנו בסגר. מה זאת אומרת, להמשיך אותו? טוענים שרוצים להמשיך עוד 4 ימים, זה לא מספיק משפיע, רוצים עוד שבוע, מה את אומרת? אין לי מה לענות. בא לך שיהיה נכון לפתוח או לא? לא רוצים חולים, אם זה יעזור על מנת שלא יהיו... תסגור, להמשיך לסגור עוד שבוע. אין ברירה, את אומרת. אין ברירה. אם את אומרת יפה, כמה ילדים יש לך? לא, זה לא כולם שלי. מי זה? גם שכנים. את לקחת כל הילדים מהשכונה ובאת לבלד איתם בירושלים? לא, אני פה גרה קרוב. טיול קצת לנשום אוויר. לנשום אוויר ולהתנרמל, ולחזור הביתה, להמשיך. את הסגר. את הסגר. להמשיכה אותו גם עוד שבוע, אפילו רק שלא יהיו חולים. אם זה צריך, זה צריך. בסדר. מה לעשות, זה החיים. טוב, יפה, אל תהיה עצובה, זה בסוף ייגמר. תודה רבה לכם. חבר'ה, שבת שלום. להתראות. שאו שלום, טובה וברכה. חן ואחרי צורך ימינו. היצרי! מה שלומך? הלו, כמו סבא. שמך בישראל? אביגיל. אביגיל זה שם יפה. האם את בעד להמשיך את הסגר או לפתוח אותו? שאלה עכשיו שואלים בממשלה, האם עוד שבוע סגר או ביום ראשון כבר לצאת מהסגר? לפתוח. תגידי, תסבירי למה, תפרטי ותנמקי. אני לא יכולה ללמד. תגידי למה, רק תגידי למה, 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 אור, אתה איש יקר, אור, תגיד לי אור, אתה בעד לפתוח את המדינה או להמשיך את הסגר לעוד שבוע? אני בעד לפתוח את המדינה. תסביר, תנמק ותפרט. וואלה, אין לי נימוקים כפרה. לא, אבל למה לפתוח? למה לפתוח? אולי ימות אותו, יהיו עוד תחלואות, התחלואות תעלה, אולי צריך לסגור לעוד שבוע, זה נכון. בסדר, זה יעבור בעזרת השם. אתה אומר, להמשיך כרגיל, זה יעבור ואין נימוקים, זה לא משנה. אתה אומר, אתה רואה, לא רואה פה איזה סגר מהותי. לא. אתה אומר, חבל על הזמן. אני לא רואה פה סגר, אז אתה אומר, חבל על הזמן, בוא נפתח ונצא לדרך. בוא נגמור עם זה, כן? מה זה נגמור עם זה? אבל זה לא ייגמר אם יפתח ותהיה תחלואה. אבל גם ככה היא עולה. זה לא משנה, anyway. anyway. אז בוא נחיה. אני שרוף עליך, עוד. למה אתה שרוף? מה עשית? עכשיו, אני שרוף עליך, גדלתי עליך. איזה צדיק אתה. אין כמוך. מה אתה עושה פה? מה אתה מוכר? קפה? קפה. מה, אתה עובד חיוני? אני עובד. קפה זה חיוני? כן, אני מוכר אותו במשקל, אתה רואה? אנשים צריכים קפה הביתה. אך מאוד. איך יתפקדו? מה, אני מתה, רק קפה? רק קפה. רק קפה, רק קפה. only coffee, just coffee. only just coffee. ותגיד לי, ומה, יש קליינטים? באים אנשים קולים, אתה בסדר? ברוך השם. בעדינות, אבל... אבל הסגר קצת מקלקל לך. בטח. אז אתה אומר לי את זה מתוך מקום אגואיסטי, אתה לא אומר לי את זה באמת. לא, חלילה. אני רוצה שזה ייגמר בעזרת השם. זה המקום. אתה רוצה לחזור לעבודה שאתה פעם. כן. אתה להיט פעם, לא רק לעבודה, אחי, לחיים, חלס. אתה נשוי? אני עוד לא. אתה יודע מה הבעיה שלך? כי כולם בסגר וכל הבנות נמצאות בבית שלהם, אתה לא יכול לראות ולהתחתן איתם. אתה מבין מה הבעיה? איך אני נמצא כאלה? בגלל הסגר. בגלל זה אתה רוצה לפתוח את הסגר. אתה מבין, הנה, אגואיסטי. אתה רוצה אישה? אתה צודק, רוצה אישה. אתה רוצה למכור קפה, אתה רוצה אישה. בינתיים יהיה פה תחלואה, אנשים ילכו לא יודע לאיפה, ואתה תמכור קפה ותחפש אישה. בעזרת השם זה יעבור, זה ייגמר, אחי. כן? בן כמה אתה? אני בן 25. נו, הגיע הזמן להקים משפחה. אמת. טוב, אז אנחנו מחפשים לך אישה עכשיו. יאללה. 20, איזה 20 בנות התקשרו, רוצות להכיר אותך. סגור. טוב, סגור, אתה בא. כן אותי. תבואו לפה, מי שרוצה, הנה פה, רק קפה. יהיה פה תור, אנחנו נראה. ואתה, תזכיר שלך עוד פעם? אור יהיה פה, ואנחנו נחתן אותו בשידור חי. יאללה. תודה רבה. להתראות יקרה. ביי, תודה. מה שלומך? שלום. שמחה בישראל. שלום. שלום? שלום, שמחה שלום? כן. בחול קוראים לך שלום? פיס, פיס, פיס. הכל שלום. תגיד לי שלום, אתה בעד להמשיך את הסגר לעוד כמה ימים או לפתוח את המשק? אני לא מתעסק עם עסק, אני לא מבין.
אתה בעד, רוצים להמשיך את הסגר לעוד שבוע. היה צריך להיגמר ביום ראשון, רוצים עוד שבוע. אתה בעד או נגד? אני בעד. לסגור. כן. למה? תסביר ותנמק ותפרט. אם זה משפיע וזה טוב לאנשים וזה עוזר, למה לא? אבל זה לא נראה שזה עוזר, התחלואה רק עולה כל הזמן. בסדר, אבל לפי הנתונים, צריך לדעת, הסטטיסטיקה שעושים, זה עוזר או לא עוזר. אם זה עוזר, אתה אומר לסגור. כן. אם עוזר, לא לסגור. אם לא עוזר, לסגור. לא הבנתי. אם לא עוזר, מה לא עוזר? אם לא עוזר התפשטות המחלה, אז לסגור. ואם המחלה תרד והכל יהיה בסדר, רק אז לפתור. רק אז לפתור. כל עוד יש תחלואה גבוהה, לסגור. כן. תודה, שלום. תודה. שבת שלום. מה שלומך, יקירי? מה שלומך בישראל? דני. מי? איך? דני. דני הצדיק. דני, מה שלומך? בסדר. רוצים את הסגר למשוך עוד שבוע. רצו לי יום ראשון לצאת, אבל אומרים, לא, ניקח עוד שבוע. אתה בעד או נגד? גם וגם, אבל אין גם וגם, תהיה לי עכשיו פוליטיקאי, מה זה גם? כן או לא? אני בעד הסגר, בוא נגיד. להמשיך אותו עוד שבוע? כן, למה לא? מה, עד מתי? עד מתי? הרי עכשיו אתה בסגר? אני לא רואה פה סגר. אז מה שואלה כבר? אז בוא תפתח כבר, אם זה לא, אז פחות נפתח. שישאר אותו דבר, בלי שהתלמידים יהיו עוד שבוע בבית. מה, לא יודעים כבר כלום, יש לי כבר מפפסים על הקירות. אין מה לעשות. עוד שבוע הילדים יהיו בבית, הקניונים יהיו סגורים, וזה השאר הכל פתוח. רואים את זה שהכל פתוח, לא היה שום סגר. אנחנו צריכים, אתה עושה פה, זה נשתהי נשתהר, זה לא פה ולא שם, אתה יודע, זה לא רציני. כן, אבל אתה יודע, הנה עובדה. מה אתה סוחב? מה יש לך בתיקים? כלום, קניתי כמה דברים לבית לשבת, וזהו. בסגר אתה קונה דברים, מותר אבל, מותר, אוכל זה חשוב, זה חיוני. בסדר, מי שני שלא יהיה, מה אכפת לי. טוב, שיהיה רק בריאות. אמן. אמן טוב. עצור! מה שלומך? טוב. שמחה בישראל? אביעד. מה דעתך, להמשיך את הסגר עוד שבוע, או אתה נגד להמשיך אותו עוד שבוע? כי רוצים להמשיך אותו, את הסגר רוצים להמשיך לעוד שבוע. אוקיי. אתה בעד או נגד? תכלס אני חושב שזה הכרחי כרגע. כן, צריך להמשיך. אם לא נמשיך, אנחנו נמצא את עצמנו בעוד אחד תוך להמשיך לעוד שבוע את הסגר. למרות שהיא לא רוצה. מה אומרת אשתך הצדיקה? מה את אומרת? שמך? אוריה. אוריה, להמשיך את הסגר לעוד שבוע, או לפתוח את המשק כבר מיד עכשיו? כן, אני צריכה לדעת לא בסגר. אז היא רוצה לפתוח, היא צריכה, אבל זה אגואיסטי, מה עם ישראל צריך לדעתך? מה שבעלי אומר. הוא אומר לסגור עוד שבוע. אם זה מה שהוא אומר, זה מה שצריך. נשים יולדות בסגר, זה בסדר. נכון, כן, אבל זה בסה. מה? אי אפשר לבקר. איך לבקר אותה וכל לראות אותה? איך נראית לה תינוק, יש לה תינוק, מה נעשה? זה הבעיה, בגלל זה צריך לפתוח. לפתוח, חברים, לפתוח, רק למען רואה שנראה את התינוק הקטן. טוב, אתם אומרים שהכל בסדר, מתרגשים, ילד ראשון? כן. מה, פאניקה גדולה, יש שמחה. לא, לא, רגוע. איזה בית חולים בחרתם שיזכה לקבל את הילד שלך? הר הצופים. הר הצופים. אבל זה קרוב לכם, זה כבר עשה אימונים, איך שיש, אתה כבר מדליק את האוטו ומגיע? קרוב להורים שלה. קרוב להורים שלה. תשנו את ההורים שלה. זה בדיוק. וכמה זה, עוד שבוע, שבועיים? קצת יותר. מקווה. אני כבר לא יכול לחכות יותר, די. יאללה, שיהיה לכם בהצלחה. יום טוב. כל הכבוד. עצור, מה שלומך, איך קוראים לך? תודה. מה שמך? סליחה? מה שמך? משה. משה, תקשיב, אתה בעד להמשיך את הסגר לעוד שבוע, או כבר לפתוח את המשק עכשיו? לפתוח. לפתוח? נמאס לך כבר, משה? משה, נמאס לו לפתוח. יפה מאוד. עצרי, עצרי, מה שמך? מה נשמע? טוב, פנינה. פנינה? פנינה, את בעד להמשיך את הסגר או מה שנקרא? לעשות אותו בצורה אינטליגנטית יותר. שמה, מה? בעד לעשות אותו בצורה אינטליגנטית. תסבירי, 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 מה זה אומר? שכרגע הוא א', לא נאכף כמו שצריך. נכון. להלן. להלן הסגר היפה. וב', יש ערים חולות יותר, יש ערים חולות פחות, יש ערים מחוסנות יותר, יש ערים מחוסנות פחות. אז אולי קצת כדאי לפעול בכיוון הזה. אז בקיצור, לפתוח אותו קצת באופן כללי. אתה מחוסן? אני עדיין לא אספיק אותי. כדאי לך לשמור על המסכה, נראה לי. אוקיי, תודה רבה לך. יופי של תשובות. שלום. יפה מאוד, לא הבנתי מה אמרת, אבל עשור, עשור, אדוני, מה שמך? בסדר, מה איתך? עודן מנשה. איך קוראים לך? יוחאי. יוחאי, תקשיב לי, יוחאי. אתה בעד להמשיך את הסגר או לפתוח את המשק? להמשיך, להמשיך. למה, למה? תסביר, תרבק. אנשים מתים יותר מדי. יותר מדי? להמשיך. יעזור, כי לא רואה שיש פה כך סגר. זה יעזור, זה יעזור. רק לסגור, לסגור, כמה שיותר. רק את השמיים נפתוח. סגרו את השמיים.
כן, לפתוח את השמיים. למה? סגר. יביאו מוטציות, יביאו מוטציות. לא מביא שום דבר, פה זה המוטציה, לא שם, פה. המוטציה זה בירושלים, אתה אומר. בארץ. בארץ, אוקיי. אנחנו נשקלל את כל התשובות שקיבלנו פה, ונראה לכם בדיוק מה העם חושב, לפתוח את המשק כבר היום, או לחכות ולקבל עוד שבוע סגר, כדי בכל זאת אולי לחסוך ולקוות שתחלואה תרד קצת. כמה שניות, מיד חוזרים תשובות סופיות ומשוקללות. בבקשה. אתם איתנו, ערוץ 20 משאל עם, ויש לנו תשובות משוקללות, סופיות. אספנו פה, שאלנו אמיתית, האנשים, לא את הסוקרים, מה הם חושבים? אמיתית, תשובות מהאמת, מה שנקרא, מדופק הלב. ורבותיי, 60%, שזה הרוב, 60% מהאנשים כאן בירושלים ומחנה יהודה, 60% חושבים ש... צריך לפתוח את המשק, לא לסגור אותו. לא עוד יום אחד, לא להוסיף עוד יום אחד לסגר הזה. ביום ראשון, כמו שהובטח, לפתוח את הכל ולצאת לחיים. זהו, נגמר, נשבר. לא מעניין, זה לא עוזר. גם ככה יש תחלואה, הם אומרים, זה לא מעניין אותנו. אנחנו ביום ראשון בלילה יוצאים מהסגר. הילדים חוזרים לבית הספר. לא רוצים יותר סגר, לא עוד יום אחד. לא ארבע, לא שלוש, לא... כלום. ראשון בלילה יוצאים מהסגר. זה מה שהעם רוצה. זה מה שהעם, 60%. אז התשובה כאן במחנה יהודה מחר, שבוע הבא נהיה עם שאלות חדשות, מקומות חדשים, משאל עם, 18:30 בערב, ערוץ 20, שבת שלום.